אוקיי, אז מתחילים מהחימום מפרקים. להישען אחורה, ידיים בפיסוק. להתחיל לנופף בכפות הרגליים, מבט מתמקד בנקודה. לנסות לעשות תנועה גדולה. להגיע עם החלק החיצוני של כפות הרגליים לרצפה. סיבובים, סיבובים גדולים של כפות הרגליים. לנסות לעשות תנועה מאוד גדולה, להרחיב את טווח התנועה. צד שני. פוינט ופליקס, לשלוח רחוק את האצבעות ואז לקרב, לנסות לעשות תנועה גם באצבעות של כפות הרגליים. עוברים משקל על הגב. רגליים באוויר. פלקס בכפות הרגליים, תנועה של אופניים. לעשות תנועה גדולה, לנסות ליישר כמעט את הרגל, ואז למשוך את הברך לכיוון הגוף. הריכוז הוא מאחורי הברכיים. צד שני. לסיים, רגל שמאל ישרה על המזרון, רגל ימין באוויר, פלקס בכף הרגל, סיבובים החוצה של רגל ימין. לנסות לשמור על ברך ישרה. ריכוז עובר למפרק הירך. להרגיש ממש את הרגל מסתובבת בתוך המפרק. להחליף לרגל שמאל, אותו דבר. פלקס בכף הרגל, רגל ישרה, סיבובים החוצה, סיבובים גדולים. ברך ישרה. חוזרים חזרה לרגל ימין, סיבובים לכיוון השני, סיבובים פנימה. פלקס בכף הרגל. ריכוז עדיין במפרק הירך. רגל שמאל אותו דבר, סיבובים פנימה. ולסיים, שתי הרגליים באוויר לכיוון התקרה, ישרות, פלקס בכפות הרגליים, מפסקים וסוגרים, נותנים לרגליים ליפול לצדדים, הריכוז בחלק הפנימי של הירכיים.
הרגליים כף אל כף על המזרון, מקרבים את הברכיים ופותחים. ריכוז עדיין בחלק הפנימי של הירכיים. ליישר את הרגליים, פלקס בכפות הרגליים, רגל רגל לסירוגין באוויר. לנסות לשמור על ברך ישרה כמה שיותר. הריכוז הוא במתיחה מאחורי הרגל. ולסיים שתי הרגליים ביחד, למעלה ולמטה. הריכוז בבטן התחתונה. ולסיים. לנשוף, להוציא אוויר. לנשום נשימה מלאה. לעצור נשימה, להרים את שתי הרגליים מעט ולהחזיק. לשחרר. חבק את ברך ימין, רגל שמאל ישרה. ידיים מושכות את הברך לכיוון הגוף. לנשום נשימות עמוקות, להרגיש את הבטן נלחצת אל הירך. אותו דבר, רגל שמאל, רגל ימין ישרה. הידיים מושכות את הברך חזק לכיוון הגוף. שוב להרגיש את הבטן נלחצת אל הירך. שתי הרגליים כפופות בפיסוק משני הצדדים של הבטן, כל יד מחזיקה רגל, מושכים חזק את הברכיים אל הגוף, הבטן נלחצת אל בין הירכיים, מתגלגלים לצד שמאל, ברכיים כפופות, שוכבים רגע במנוחה. מרגישים את משקל הגוף. ואז לאט באים לעמידה. רגליים בפיסוק ברוחב האגן, ידיים קדימה מתוחות, מעבירים את הידיים מצד לצד, מבט מלווה את התנועה. חלק גוף תחתון נשאר קדימה, לא זז מצד לצד, הפיתול הוא בעמוד השדרה. לשחרר. יד ימין, סיבובים אחורה. היד מתוחה, סיבובים גדולים. מבט מתמקד בנקודה אחת קדימה. ריכוז עובר לכתף. אותו דבר, יד שמאל.
לשמור על יד ישרה גם אחורה, טווח תנועה גדול. ולסיים, הנפה של הידיים, למעלה ולמטה. מרפקים ישרים, לא לכופף מרפקים. ריכוז עובר לשכמות. ולסיים, מהצדדים, גב כף יד לגב כף יד ולשחרר. למתוח טוב את הידיים, לגעת לשתי הידיים אחת בשנייה. ולשחרר. ידיים על הכתפיים, מחברים את המרפקים ופותחים לסיבובים גדולים. ריכוז עדיין באזור של השכמות. צד שני. לחבר מרפקים למעלה, ואז להוריד את הידיים. יד באה מלמעלה, יד באה מלמטה, מאחורי הגב. הראש נשאר קדימה, זקוף. ולסיים, ידיים קדימה. לפתוח אצבעות חזק ולסגור. ריכוז עובר לכפות הידיים. להשאיר אגרופים לסובב. לעשות סיבוב גדול, המרפקים ישרים, לא לכופף את המרפקים. צד שני. ולשחרר. סיבובים של הראש. העיניים עצומות, סיבובים גדולים, ריכוז בחוליות של העורף, להרגיש את הראש מסתובב. צד שני. סיים, הפניות של הראש מצד לצד, סנטר, מנסה לגעת בכתף בסוף התנועה, הכתף לא עולה, מבט מעבר לכתף, המתיחה היא מאחורי האוזן לכיוון העורף. ולסיים. תנועה אחרונה, ידיים כף אל כף. לנשוף, להוציא אוויר. לנשום נשימה מלאה. לעצור נשימה, למתוח טוב את הידיים. לשלב אצבעות, נשיפה ידיים לקודקוד. לעצור. ושאיפה כתפיים לאוזניים.
ולעצור. שחרר.